טוב, עוד סרטון בסדרת הסרטונים GTA 5 אונליין. נכון, אונליין. עכשיו אנחנו נוסעים להר הכי גבוה, שזה הר מאונט צ'יליאד. רמת החרשן, חרשן. רמת כמעט 97. אני רמה 1, אני לא משחק בזה, אין לי סון, לא אקסבוקס. יש לי מחשב. משהו מוזר במכונית הזאת, למי יש גלגל על המכונית? לכאלה שצריכים גלגל, שישימו מאחורה. אבל יש לי כבר אחד מאחורה. אז למה יש קדימה? במקרה שאני אצטרך שניים, שישימו פה בגז' אבל אין מקום. אז שישימו את זה מתחת לאוטו. אבל ככה אי אפשר לנסוע. יש כבר מתחת לאוטו, הנה רואה? אין מתחת לאוטו. הנה, תסתכל. אתה לא רואה? תגידי, זה לא משהו עושה. הנה, אלה. לא כאלה. מתחת לאוטו. אז שישימו 2 כאלה מאחורה, מה רע? שישימו על הגג. אבל זה תופס משקל, אי אפשר ככה לעלות על ההר. ועל המנוע כן? כן, על המנוע זה בכלל מפלסטיק, הגלגל הזה. כן, אבל אז הוא ימס על המנוע. בינתיים לא, כי יש לזה איזה בן זונה, מה אתה נכנס בי? הוא לא מת. תופר לי גם, אה? תקוע על ההגה. מה זה אחר הזה? אחר כך תביא טיפה. אתה יודע שלראש שלי יש פרטנר ביוטיוב, אני אקבל כסף על הסרטונים ויכול לשים את זה שאני רוצה ברקע. היי, אתה יודע את זה? הופה. אתה יודע גם שאנחנו מצלמים? כן, אני אומר לכם. אקבל כסף מיוטיוב. לא יודע, עשיתי את זה. איך? בחרתי את עצמי. אני לא יודע לאן. הם נוסעים ב-GTA. אין, זה ג'יפ תות בננה. שוב, בדיוק. למה תות בננה? הייק דה גיימר. זה לא תות בננה, זה בננה תות. היה. למה תמיד לתות מתחיל? תות יותר טעים, אבל בסדר. כי זה הייק דה גיימר. למה זה לא נייק דה גיימר? כי אין כזה. יש כזה דבר. אין כזה. למה יש? לא נורא. האמת היא אין כזה. כן, כן, כן. אתה יודע, נכון רפאל? נו, אתה יודע, אם שים אותו ב-GTA, אוי לא. חושבים שהוא ימות חרא. אם הוא ימות, יאמרו, בוא'נה, איזה אין כלבים במשחק. איך ירבנו פה? באונליין אין כלבים, אבל ברגיל יש. נו, בדיוק אמרתי. אני איך רפאל להיכנס לזה עם זה עולם. בדיוק. 1 ל-1. Baby, hear me tonight. איך עושים את הבאג הזה בלי שהארגון שלך הוא בלתי נראה? צריך 2 חברים, אחד נכנס ללוס סנטוס קסטומס, וברגע שהוא מעבב תנסה להיכנס למכונית, ואז אתה כאילו בלתי נראה. יש לך נשקים, יש הכל. אז זאת אומרת שאתה יכול לבוא למישהו לדקור אותו, לעשות מה שאתה רוצה? כן. כמו שעשו את זה H2O, אולי אמר, אני יכול להרוג אותך רק בזמן אחת המחשבה ולא יהרג אותו. לא קליבר. אבל לא נראה לי זה אח שלו, נראה לי זה באמת שינוי קול. לא, כן, זה נראה לי אח שלו. לא נראה לי אח. אח שלו לא יגיד כאלה מילים. תאמין לי, העולם כזה דפוק, שכן, באמריקה יגידו כאלה מילים. כן, אבל אח שלו יודע מה זה GTA, ילד נראה לי בן 6. כן, אבל אתה יודע מה יש פה בארץ? מה? 4 בנות 12, תכננו לרצוח את חברה שלהם, והם רצו לטשטש את הטביעות אצבע בעזרת התוכנית גליס. הם ראו את זה בגליס. אתה יודע איזה טמטום זה? או מה אתה כזה, בוא נלך חכמות הבנות האלה, מגלס הם עשו את זה בטח. איזה טמטום. הייתי רוצח בן אדם, הייתי לוקח סכין,
הייתי רוצח בן אדם. הייתי לוקח... הייתי מבקש במישהו שידקור אותו. הייתי רוצח בן אדם, הייתי לוקח פאקינג כפפה, תופס סכין, זורק את זה עליו. איך יגלו שאני עשיתי את זה? הייתי עם כפפה. טוב, אז אנחנו בדרכנו על שנה שאני אעשה את זה. חוץ מבכל אופטיטי בלק-אופ 2, אני... לפסגה של מאונט צ'יליאד. אם יש צ'ילי עצמו זה חריף. ראש חריף. צ'ילי כזה, כן. צ'ילי הד. צ'ילי הד, כן. ראש החריף צ'ילי, הגיע לו למוח. ראש צ'ילי, כן. בגלל זה הוא כזה מבולבל. זה לא רק לליגה מינית. כן. תראה, הוא אוהב גם וגם בנים. זה רכב שעולה את כל הערים. חוץ מאת הר אברסט. לא. לא? את הר אני לא זוכר בזה. את הר הבנות. לא לזה. שאותם גם מכשולים של ליפטיק. יש פה מצנח. בא לי. צריך את המצנח וזהו. אני צריך מצנח. איך אני... תכנס לי על נשקים? איך אני מעביר נגיד מזה לבזוקה? אין לי בזוקה, זה רק לשלב 100, אני 96. נגיד בסינגל פלייר. בסינגל פלייר אתה מזיז את זה פה. בזוק, ניסיתי אחרי שכבר עסקתי בזוק וזה לא עבד לי. צריך אצל ליאל גזי. ראית מה ליאל גזי עשה? מה עושה? עם הפריצה? ראיתי. איזה חזק. די כבר עם הפרסומות. זאתי המוזיקה שמתאימה לטיפוס על הרים. לא, מתאים יותר מוזיקה כזה שקטה פתאום עושה כזה כזה ג'יפ מפלצתי. תות בננה! אוי, אני אתן לך איזה ערוץ מחנו גיימינג של ישראלי אחד. הוא כזה בא דור ספורט אומר קבב! ואז כזה אומר סטייק פילה, ואז כזה בא לרוקד איזה פרה אחת באף מהאופנוע. אז הוא אומר, ותוך כזה שהוא אומר סטייק אנטריקו, ואז אומר אחרי שהוא מת לא לי צריך לאכול אוכל יותר מדי איכותי. תות בננה! לא נגיד שהוא דורס איזה פרה אחת והוא עושה כזה הלוויה, אז הוא שם על... תות בננה! לא, תצטרף כזה, תקפוץ, תגיד אני מטבלת מהחיים האלה, ואז כזה פרסים בעריכה כזה, תות בננה, ואז כזה, מטבלת, תות בננה, I'm flying home. אני אראה את זה. הבגז לי פתוח, יש שם גופות, לא להסתכל. זה לא לגלכם. יש שם גופו של גפריות. כן, אני... הוא לא הולך... אוטו ובן אדם שמטייל ב-DTA. מה הדבר הרע היחיד שיכול לקרות? שונא תות בננה. באתי כזה תות בננה, אני חייב לקחת את תות בננה. טללה. כל פעם שתורס מישהו תגיד תות בננה. תות בננה. תות בננה. סליה, תות בננה. אז נכון שאתה בגד עם האופניים? כן. שמחרפים? איך עושים את זה? לא יודע. זה צריך את הנרות של האופניים בהר. זה הדבר היחיד בעולם שאתה בג היחיד שאתה עושה את GTA? תות בננה! הצלחתי. ולכת על ההתחלה. טללה, תות בננה. תות בננה. תות בננה. תות בננה. מה משהו? במיינקראפט אין סיכוי בעולם שיהיה בריכת מים וידע כמה בלוקים של אדמה. איך השוטרים הגיעו לשם? אני אתחבא פה. אני לא מבין מה שוטרים עושים בערים ביום כזה. ב-GTA IV הם היו ממש טיפשים. לא. והם פתאום היו ממש חדשים. אל תלכו. אל תלך. הרכב הזה מדרדר. תירה בו. שוטרים, יש לי סנייפר יותר טוב משלכם. אז אתה קוראת כזה שוטר בעל חיים משין. ומי קראת? טוב, תות בננה. תקשיב, יכול להיות שאם אני אהיה לי קונסולה אני אקנה בקליט. אז אני יכולה להביא לך גם שתקליט. אתה יכול לעשות עם חברים שלך נגיד, אתה תחפש איזה שוטר, אחד כזה יוצא מהאוטו, אדוני רישיונות בבקשה, כזה רישיונות. כן, בבקשה, מוציא כזה אקדח, הנה רישיונות, דוש. לא, זה רישיונות,
אין לי, שח- ביי. כזה, אין לי. יש לה, הנה, יש לי. וזה כזה סנייפר, רק שנייה. דיש. ואז לא כזה, מסתכל. ואז כזה מפספס אותו. פאק. סליחה, יש לך רישיונות בבקשה? רישיונות? לא, אין לי, ביי. לא, כזה אין לי. סבבה, אתה יכול להמשיך. סליחה, יש רישיונות? כן. עצור בצד. השוטר המושחת הגיע לעיר. לא סנטוס. זה בדיוק. תות בננה. אני לא מאמין שכלב מצלם אותנו עכשיו. כן, כלב. כלב כן, מה מצלם. שמחזיק את האייפד, כן, אתם יודעים, מה שמחזיק את האייפד זה כלב. כלב. כלב בן כלב. כלבה. זה משפט מתאים. עדיף כלב חבר מאשר כלב שהוא לא חבר. לא, עדיף כלב חבר מאשר חבר כלב. הפוך. אם יש לך כלב חבר, הוא בא עם הזנב והורס לך את כל הבית. אז אני אשבור לו את הזנב, דיר בלק. אבל אז עושים חיים על הלשון, מה תקוד לו את הלשון, הוא לא יכול להגיד עליו. אין, זה ג'יפ קטלני, זה מה שנקרא. קטלני, אחרי דקה כזה מתפוצץ. תות בננה! גם אתה חושב שזה היה חשוב חיה? רגע. תות בננה, דוש אתה מת. טה-לה-לה, טה-לה-לה, תות בננה. אחר כך, אתה יודע איזה קטלני זה לרדת את זה עם האופניים? כן, זה ממש קטלני. זה כל כך קטלני שזה הורג אותך. לא, כן. כן. זה כל כך קטלני שאתה מגיע עם שברים מכל הגוף לבית חולים. כי אז אתה חוזר לחיים איכשהו אותו דבר. בלי שיקום, בלי כלום אחרי שנייה. ואז אתה אומר לעצמך, אני לא עושה את זה. אתה חוזר מהשיקום, עושה את זה. בדיוק. לא, אבל באמת זה קטלני לעשות את זה עם אופניים. נכון? טוב, אנחנו הגענו עם הג'יפ התות בננה הזה. תות בננה. אנחנו נצפים. ראית איזה באג? אתה לא ראית איזה באג זה היה? ראיתי בשיעור מדעים באג. כן, אני ראיתי את רפאל, זה מספיק לי. וואו, הגענו. כבר סיימת את המשימה פה בסינגלפלר? כן, איזה מסיבה? מה שהיה עם החייזרים? אני מרשן. תעשה ככה. בן. כן, בן. כן, כן. איך עושים? כמה דמויות יש לך? הרבה. זה הזמן המתאים להראות לצופים את התמונות. דמויות. לא משנה, אחד. בדיוק, מה זה? טוב, צופים יקרים, התמונות האלה יכולות לעורר לכם רגשות פחד, אימה וזה. מה זה? וגייזיות. כן, וגייזיות. אז נא, אם יש לכם מחלות לב או שאתם נשים בהיריון, לא להסתכל. זמן להיות בהיריון, או שאתם רפאל. כן, גם. תצאו מהסרטון. כן. ככה עדיף. תעשו שנייה לעמוד הראשונה, יש משהו מצחיק. נראה את התמונות הראשונות שלי. הימים הראשונים ב-GTA. כן. חבר. זהו, איפשהו פה. תראה את העמוד הראשון שנייה? לא, זה כאילו התמונות הראשונות שצמנו. לא, את העמוד הראשון. לא, רגע, אני יודע, אני עושה מקדימה. אוי, זוכרת עם Delirious, I find your cock. הייתי צריך לצלם את זה, הייתי שם היום. התקשרתי למספר, ענו לי, ואז נתקו. כנראה התקשרת ל-144. טוב, הנה. העמוד הראשון. הראשון. לא. נו, זה איך מצחיק. כן, צילמתי 47 תמונות. תלך לתמונה הראשונה. אני חייב לראות את התמונה הזאת. נו, לא. תביא. לא. למה? בחור, בלי ידיים, אבל יש לו ידיים, והוא מחזיק קרה של שוטר. בחור מקסיקני. לא, הלך לתמונה הראשונה. אני עם חבר שלי מקסיקני, לובש אפוד מגן. אז איפה החבר שלך הזה? הרגתי מוכר בחנות, וזה כל הדם שלו. זה נראה כמו שהוא נוגע בבולבול כזה, רק אני לא מבין מה הוא עושה. בלתי נראה. כן. שלד!
איך התמונה הראשונה. וואו, איזה מכות. פה מוצאים אותך טוב, אז אני אסביר לכם. מישהו, זה היה באמצע כביש מהיר, והזמנתי אמבולנס, ואז מה שקרה זה שזה מישהו בא, דרס את ה... סיפור כזה עצוב. דרס את האיש באמבולנס. מישהו אהם. זה לא אני, אתה רואה? זה לא אני מצולם, אני צילמתי את זה. אני כתב עיתונאי מכוער. אתה עשית ככה. כן, צילמתי את התמונה. הם התחילו להרביץ אחד לשני, היו ממש מכות. טוב, תמונה הבאה. כן, smell the part. אם אתם What the fuck is this shit? לא, תשאיר את זה. אזעקת גייז. לא חבר זה. זין בלתי נראה. שרק. מה זה? זה לא כל התמונות שלי. כי זה פייג'ס. זה 2 אזעקת גייז? הנה. כן. זה טיול הרים. איזה טיול. וואו, איזה נוף. עושה פאק על עולם. איזה נוף. בן אדם... זה כדי... עומד לו. כן, עומד לו, כן. עומד לך. רגע. עומד לו, עומד לי. שוב פעם עומד לי. אמא שלך הלכה, לא? זה היה, אני אומר לכם, זה המטוס, אני אומר לכם, הוא נתקע פשוט באוויר. אני נשבע לכם. הוא כזה, מישהו כזה, אוקיי. מה קרה? אני נשבע לכם, הוא פשוט נתקע באוויר, צילמתי את זה. זה המכונית שלי. כן, זה שלט מאוד מכובד. Happy Wheel. Happy Hour. שזה יפה אותך מאוד Happy Hour. זה, יריתי לה עם סנייפר שמה. אבל היה אחר כך לקחת אותה הביתה. כן. זה ככה היא מתה, אני אומר לכם. היא כאילו מצצה למישהו בלתי נראה. וזה המכות, כן. מדהים. זה מה שקרה עם ה... תחזיר את בולה, עומד זהירות, גייזיות בשלמות, קיצר רפאל. איש בלי ידיים. בית. איש בלי מוח, סתם. הטייס המקצועי הזה שבמקרה הוא חבר שלי, גם עוד חבר. נו, אבל... הצלחתי להיכנס לשם! תוסיפי לך לחברים שלך. smell the boat. רגע. עומד לו. רגע. עומד לי. עומד לי. עומד לנו. שוב פעם זה. מכונית, אפי אאואר. שלט עומד. מעניין למי אפי. יאללה, נו, תזמין את החבר. מי החבר שלו? שלום. זה זרקתי סטיקי בום, זה היה משהו בלתי נראה, זרקתי סטיקי בום וזה כאילו נתקע באוויר, הנה עוד תמונה. כן, זה ככה, זה היה מוזר. בין הרעמת, עוד אחת, עומד לי שוב פעם. ביקרתי שם עומד הרבה. לו. ביקרתי במועדון הרבה. ועוד אחת, זאתי חברה ראשונה שלי, דקרתי אותה ואז אנסתי אותה, זה מוזר. כן, היא אמרה לו שהוא חוצפן. עשיתי ממנה פסל שעבר. זה חבר שלי. יש לי חבר, יש לי חבר, הוא גייז. סתם. יש לי חבר. יש לי חבר שקוראים לו בנימין, אבל אני קורא לו ורגה. הנה אני. רגע, כתוב שם מי פלייר. כן, כתבתי את השם שלי ככה, יריתי עם MG, עם נשיבה. מה כתוב שם? נראה לי כתוב שם פי. כתוב שם בן. איפה בן? בית נון. בעברית? כן. תמונות הקשות לצפייה. זה ליידי בוי. זה ליידי בוי ב-GTA אונליין. זה ליידי בוי, נראה לי זה... אתם רואים את השערות פה, זה... ואת הפרצוף הזה פה, ואת הקרס הזה פה. וזה לא גדול ככה פה בחזה. כן, הוא שם שמים לב כזה. צילמתי אותם לבלה. שוטר נאצ'י.
שוטר נאצי, כן, זה כושי. עוד נאצי? כן. זה שוטר נאצי? בולבול. נאצי. הוא ממש מתעסק עם זה. הרגתי נאצי, זה פה לא הוא רק גזענות. מוכר נאצי שאמר לו שהוא בן זונה. ייי! ייי. טוב, אנחנו... תראה את האוזניה שלו, אוזניה אחת פה, אוזניה אחת פה. לא, אז תקליט. לא, שלום, אדוני, אתה רוצה להשתתף בסקר, האם אתה נופל מהר ממש מהר כשאני יורה בך שוטגן? לא, תיתן לו מסכין. קפוץ. ביי, אדוני. קפוץ ואל תפתח לנו מצנח. ביי, אחי. בואי, יאללה, יפים. טוב, זה מסכם את טיולנו, מה שאחרי שוטרים. עכשיו נקפוץ. כן. אנחנו עכשיו... נקפוץ עם האוטו וניתן לחוק ממש גבוה. לא, תשים קוצר מטוס. נלך עם התות, לא, בננה. לא, שים... ליער פארק. שים קוד שבלתי נפגע. אבל זה אונליין. זה... יש כאלה דברים, אבל לא? לא. פאקינג. אוקיי, are you ready? לא. אבל לקח תנופה ואל תצא מהאוטו, אל תשים מצנח. תות בננה! תצא מהאוטו. לא, אל תצא מהאוטו. תשאיר לנסוע ועד ש... הופה, אוי, לא יצאתי! הקשבתי לעצה המטופשת של האיש המטופש. מי, רפאל? גם. מכונית, חכי לי. מה זה רובוטריקים? חשבתי שזה GTA. הוא כדי לא להלך שיקור. חכה לי. יואו! טוב, אני אזמין מונית. הוא כזה בא קופץ על חדש. כן, זה רובוטריק מזדהן. נקרא לשנקרניקים האלה. מזדייניקים. לא, הנה, תעלה על זה, תקפוץ. וואו, מעולה, איש טיפש. אני חוסם את המצלמה כי יש פה משהו מגעיל. מה? אותו! רכב עטות בננה! נפלתי. וזה כואב. היה. איך הוא סובל את זה? מה אתה רציני? תפוצץ את האוטו. בוא נראה אם אני יכול להיכנס. תפוצץ. אני לוחצת על הכפתור וזה... יש פה דלת בלתי נראית? איך אני עומד ככה? תפוצץ את האוטו. שים על הגלגל איפה הגלגל? אין גלגל. כן. מה? לאן אתה הולך? מושיקה! זה עליו יחכי, זה מאחוריך. טוב, אני רוצה לסכם את החוויה הזאת בשתי מילים. תות! בננה.